הבאים למצעד החיקויים שלוש! אז כולם את הידיים מרימים לשמיים מביטים מזיזים קצת את הראש במצעד החיקויים שלוש! שמתלהב וואו צפרדע שקוראים לו רוברט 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 דבורה על רטט בזז בזז זאב מיואש מהקורונה מדהים אז כולם את הידיים מרימים לשמיים מביטים מזיזים קצת את הראש במצעד החיקויים שלוש של פטיש אוויר טרו טרו מכונית מרוץ וואו פיל מתעטש וואו רצי תות שנכנס לאח הגדול תות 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 איזה חדשות אז כולם את הידיים מרימים לשמיים מביטים מזיזים קצת את הראש במצעד החיקויים אז כולם את הידיים מרימים לשמיים מביטים מזיזים קצת את הראש במצעד החיקויים שלוש קופצים רוקדים עם דרור רמי בערוץ הכוכבים וביוקיד.